אוקיי, אם כן, שאלה ראשונה בפודקאסט שלנו, זה אני אקח מלקס פרידמן, יש שאלה? וואי, בונה, אבל קר לי, לא קר לך? אני מזיע על אתו. רגע, אני מביא סמיכי. אוקיי, הסיבה שאני אוכל את הראש של לקס פרידמן, חוץ מזה שזה פודקאסט מדהים, אני אקח כמה דברים מהמבנה של הפודקאסט שהוא הביא, כי אני מאוד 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 אוהב את איך שהוא עושה את זה. אוקיי, אם אתה תשמע את הפודקאסט שלו, אתה תבין למה. קודם כל... אז מה לקס פרידמן עושה? נגיד, בהתחלה יש משהו שהוא הקליט בבית, בלי האורח. נפגשתי עם האורח, טה-טה-טה, זה מה שהוא עושה, טה-טה-טה, רזומה. וואי, זה כיף. הוא איש מבריק, הוא עושה ככה וככה וככה וככה, הנה השיחה. זה כיף, שמגישים לך ככה. כן, כן, ואז כאילו, הספונסר שלנו, תאכלו whatever, ואז נכנסים לשיחה, וזה הוא והוא בחדר הכי פשוט שיש, הכי פחות, כאילו חדר שחור והם, ואז הוא ישר שאלות, שדיונים פילוסופיים או מדעיים, ישר, בפול גז, יעני, אבל הכל כזה, what do you think is the scientific proof behind alien existence within the... ואני חושבים לך לזה זון, וכל שאלה ותשובה, זה קטע בתוך היוטיוב. אתה מבין? אז יש לך מפתח שאלות, ואתה יכול לקפוץ בזמנים. זה מעולה. אני מת על הקטע הזה של כאילו... שלפני שאתה מגיש את זה, אתה יושב בכלל בזמן אחר, ומשדר לעולם ואומר להם מה הם הולכים לקבל, ואז אתה מביא להם את זה, זה כאילו, זה משנה הכל. יכול להיות. כאילו, מה שעושה, הופך את זה להרבה יותר אכיל. כן, גם, הנה השיחה שלי, גם כמו שהיה עושה, איך קוראים לו עוד אחד, what the fuck, hey, what the fuck, זה איך קוראים, מרק מרן, הוא כזה, הנה השיחה שלי עם אורי דוב, וואלה, הרגשתי זה, רציתי להפליץ כל הזה ולא היה לי נעים, וזה, סתם, לא, אני סתם אומר, כן? אוקיי, אז שאלה. מה זה טריפטיז? זה קח פה. מה זה טריפטיז? אוקיי. קח מעיל, אני יכול להביא לך מעיל. לא, רגע, אני אמצא את הווימוף הפנימי שלי. אתה רוצה את ה... ללבוש את ה... זה נחמד, אני נהיה כזה בבא לאט לאט. רגע, יש פה מלא קבלים. לא ראוי לשידור. כן, בינתיים ש... הבמה שלך. רגע, אז בוא שנייה, אני מסודר. יאללה, בוא נדבר על טריפטיז, אחי. בוא נדבר על טריפטיז, ככה. זה מה שעושים בלאקס פרידמן. הוא יושב צלה, הוא מקדם את ההוא, מקדם את ההוא, שמקדם את ההוא. נכון. זה הדיבור, אחי, קהילה. בונים משהו שמי אפס מאין. כן, כן. אנחנו בארץ כאילו אוהבים כל אחד להמציא את הגלגל וזה, אבל מה, כאילו כל הקטע זה לאחד. סימפסונים וסאוץ פארק. טוב, מה, אבל אתה יושב איתי, אני יודע שאתה גם בכלל, בוא נתחיל מההתחלה. אני אהפה לעצמי במראה שאני נראה טוב. באמת, יש פה תאורה. קורא לך לפעמים שאתה פשוט, בוא נראה טוב. כן, תשמע, יש לך יום טוב היום. כנראה. גם אתה צריך להשקיע בטלטלים, אתה כאילו הפסקת, אמרת, טוב, נהיה כמו כולם. יש לך טלטלים, תשתמש בהם, כאילו. תן להם לפרוח, תן להם, כן, תן להם, כאילו. לא, לא אוהב ללכת עם הרוח. אתה יודע, תוויית אותם יותר מדי. אני לא חושב שהם מבויתים, היו בקרובה. לא, לא, כרגע לא, הם בול, הם בול. זה אחלה, כן, זה אחלה אורך. זה ממש... יש אורך שכבר אומר עליך משהו, ואין לי כוח. אם זה לא נוח, אז לא, אבל... לא, פשוט לא אסתטי. אבל תן להם לחיות, כאילו... פורשור נתן להם לחיות, אחי, הם רוצים לחיות. זה הווייב של אביב. They want to be. אז מה... מהו טריפטיז? ספר לנו אורי בץ. אורי בץ, אתה יודע, היה פעם חזאי, אורי בץ, אתה יכול להיות אורי בץ. עכשיו אני מרגיש ג'ו רוגן הישראלי. עכשיו, מרוב סעד, לא יהיה ממני כלום. בסדר, אחי, מה אתה צריך? טוב, אז כן, אני המבוגר האחראי. אני המבוגר האחראי, תתפרע, תעשה מה ש... זה הפודקאסט שלי. אני המבוגר האחראי, אתה עורך, אתה תעשה מה שאתה רוצה. לא, תתפרע. מה זה טריפטיז, שאלת? שכחת.